בגר אתה קודם. איי, איי, איי. נכנס הלאה, אתה תפעיל לי את זה, הילד. הילד מנסה לחלץ את הטרקטור. איי, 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 איי. בואו, בואו, המשכנו, יאללה. הגענו לבולען בצבע אדום, תראו איזה יופי. כל הכבוד, תמונה קבוצתית. איזה יופי, איזה יופי. ממש, רגע, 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 רגע. הופה, תעשי עוד פעם, רגע, לא ראינו. הופה, הלאה מירי.
נו, סימן. תגידו, חבריה טוב. את מידי נתתי, את נשמעתי מידי, התאהבתי בה. לשם, לשם. לשם? יורדים למטה? כן. ויש לנו עוד מקום לעבור? מעבר, יש מעבר, אבל יותר נוח. מתי הולכים לאוטו? אמרת 3 קילומטר, לשם. כמה הלכו? 3 קילומטר עדיין. לא, אבל באמת, כאילו, חנות עצמם, במסלול קצר, קצר. זה לא ארוך. אתה מסתלבט עלינו. אני חושב עליך, אני חושב עליך בפייסבוק טוב. אופרה, אופרה! בוא, בוא, בוא! עמוס, טוב שבאת או לא? רגע. בוא, תרימו את הרגליים, תרימו. את ליבי אמרתי, את ליבי אמרתי, כל גופי רק לך. מים לא לגמתי, עיניים לא עצמתי, השתגעתי בה. כל ליבי אמרתי, נשמעתי אמרתי. לא, אבל תרימו את הרגל, תרימו את ה... זהו, כן, כן, זו תמונה יפה, כן. והנה הבנות דוחפות את הזה, תפו את הסלע, תפו. למה אתה לא מצלם?